שלום. נדמה לי שאחת עשרה, איפה היינו? כן, אני, היה לי קשה להתעורר היום בבוקר. אה, יודע על מי חלמת. האמת? חלמתי על החנות, סבתא. יש בחוץ שלט, יהיה כתוב לכבוד האירוע של בתים מבפנים ומאה שנה לתל אביב, רק בסוף שבוע הזה צילומי סטודיו קלאסיים בסגנון של פעם בצלמנייה ב10 שקלים. אם יבואו אז הם לא ילכו, נודניקים כאלה.